שלום וברכה בפרשת השבוע שלנו בפרשת משפטים יש לה את מתן תורה לפניה מתן תורה לאחריה מתן תורה לפניה כולנו יודעים פרשת יתרו מתן תורה לאחריה זה הנושא של נעשה ונשמע שהוא כתוב דווקא בפרשת משפטים בסוף הפרשה על הנושא של נעשה ונשמע כן הגמרא מוכרת ובכל זאת דרש רבי סימאי בשעה שהקדימו ישראל נעשה לנשמע באו שישים ריבו של מלאכי השרת לכל אחד ואחד מישראל קשרו לו שני כתרים אחד כנגד נעשה ואחד כנגד נשמע וכולי וכולי אם כן בהמשך הגמרא אומרת הגמרא כך אמר רבי אלעזר בשעה שהקדימו ישראל נעשה לנשמע יצאה בת קול ואמרה להן, מי גילה לבני רז זה שמלאכי השרת משתמשים בו מה זה מלאכי השרת שאצלהם קודם העשייה ואחר כך השמיעה דכתיב ברכו השם מלאכיו גיבורי כוח עושי דברו לשמוע בכל דברו אז בהתחלה כתוב עושי דברו אחרי זה לשמוע ברישא עושה ועדר לשמוע והגמרא גם מספרת כאן, האוצנוע ראה את רבא מעיין בסוגיה עד שהגיעת האצבע שלו טעיתה דם וכן הלאה. אמר לו אמא פזיזה שאתם הקדמתם את הפה לאוזן ואתם ממשיכים באותו מקום. הייתם צריכים קודם לשמוע, אולי אתם לא מסוגלים לעמוד בזה בכלל. איבצית וקבלו, תאכלו, תאכלו, לא תאכלו, לא תאכלו, לא, אם לא לא תקבלו. אמר לו אנן אנחנו דסגינן בשלמותה הולכין מבורא בתום לב יודעים שלא יזרוק עלינו דברים שאנחנו לא יכולים הוא לא ייתן לנו מה שלא מתאים לנו כתיבון כתוב אצלנו תומת ישרים תנכם אבל אתם אנכין שי דסגן בעלילותה שולכים בעלילה כתיב מאוה בסלף פוגדים ישדם עד כאן דברי הגמרא אומר על זה המערשם מה פירוש המושג הזה רזה של מלאכי השרת. גילה לבניי רזה של מלאכי השרת. הרי לכאורה הדברים פשוט תמוהים. ואם מלאכי השרת כן משתמשים ברזה, מה זה נוגע אלינו? הרי אנחנו לא מלאכי השרת. אנחנו בכלי מדרגת מלאכי השרת? אז מספרים לנו שמלאכי השרת הם נמצאים במקום של נעשה ונשמע, וגם ישראל למדו מהם. אבל אנחנו לא מלאכים, מה לעשות? מסביר המהרש"א מה התכוונה הגמרא בנושא הזה? מי גילה לבני רע זה שמלאכי השרת. זאת אומרת, זהו דבר סודי. למה שהמלאך, שהמלאך כולו רוחני ואין לו דעת אחרת? כי אם לעשות רצונו יתברך ברוך הוא והוא מוכן כאילו עשה. מה שאין כן האדם מחובר בגוף ונפש שיש בו גם דעת היצר הרע ואינו מוכן לעשות רצון אביהם שבשמיים כי היצר הרע מסיתו לרעה אבל ישראל במתן תורה נגלה להם סוד זה להיות להם דעת אחת להיות חכמים לעשות רצון אביהם שבשמיים דהיינו המלאך אין לו יצר הרע הוא נברא לעשות רצון בורא זה מה שהוא עושה ממילא ברגע שיש רצון הבורא אוטומטית המלאך עושה אין נתק כי אין לו יצר הרע ישראל הרי הם בני אדם אחרי הכל, יש להם יצר הרע, אבל במתן תורה הם לא היו במצב הזה, במתן תורה הם היו מוכנים לעשות רצון אביהם שבשמיים, כמו שכתוב מי ייתן והיה לבבם זה, לשון רבים, דהיינו שבית הלבבות שיש, שהם בית יצרים, היו להם דעת אחת, כמלאכים הללו, שהם מוכנים לעשות קודם ידיעה, הם לא צריכים קודם שמיע, כן? לפני השמיע כי הם לא צריכים לשמוע, הם מכוונים אוטומטית לרצון הבורא. מה שהבורא יגיד, זה מה שיקרה. זה מה שהם יעשו. על גבי זה, בעצם כהמשך לדברים האלה, אפשר לראות בספר שערי שמחה לבעל השבט סופר, נכדו של החתם סופר, הולך באותו כיוון בדיוק. והוא אומר כדברים האלה. במדרש, זה לא מדרש, זה דברי חז"ל, זה מסכת שבת, אבל כנראה לדברי הגדה הוא קורא מדרש. בשעה שאמרו והקדימו נעשה לנשמע, נכתרו בשני כתרים, אחד כנגד נעשה, אחד כנגד נשמע, נראה לי נפרש שזכו לאלו שני כתרים, לא רק אחד נעשה ונשמע, אלא כי הקדימו נעשה לנשמע, רק בשביל שהקדימו, והנה הספורנו פירש הכוונה נעשה ונשמע, היינו <אנוש> שיעשה המצוות ולקיים אותם רק בשביל שהם רוצים לשמוע בכל דבר השם ולמצוותיו, זה הסיבה. ונעשהו לתכלית לשמוע בקולו, זה כל המגמה, לא לקבל פרס. השם רוצה, אנחנו עושים, רק בשביל שרוצים לשמוע בכל דבר השם ולמצוותיו. ונעשהו לתכלית לשמוע בקולו כעבדים המשמשים את הרב שלא על מנת לקבל פרס. כמו שאמר דוד המלך, הפסוק שאחז"ל הביאו במסכת שבת. עושי דברו לשמוע בקול דברו זה מה שמעניין את המלאכים הם לא מקבלים פרס הם עושים את מה שהמורה רוצה מהם לשמוע בקול דברו וזה שאמרו גם כן בשעה שהקדימו ישראל נעשה לנשמע אמר הקדוש ברוך הוא מגיל גז זה לבניי לשון שמלאכי השרש משתמשים בו שנאמר עושי דברו לשמוע בקול דברו הכוונה כמו המלאכים שאינם לצפות על שכר ועושים רק בשביל לעשות את צאן קונם ולא בשביל שיער פנייה. כן, אמרו ישראל, נעשה תחילה ואחר כך נשמע. ומשום שהקדימו נעשה, אז על כורחנו כוונת הנשמע הוא רק שעיקר תכלית העשייה בשביל לשמוע מצוותיו, לכן הם מקדימים נעשה ונשמע. כי להסביר, תכלית העשייה היא השמיעה לשמוע בקול הבורא, זה הכל. לשמוע מצפותיו וחוקותיו, כי טכנית, אני לא יכול אחרת, כי אפשר לעשות, בלתי לשמוע תחילה, זה באמת לשמוע מיותר, אם אתה אומר נעשה, ברור שתשמע, איך תעשה אם אתה לא שומע? על כורחנו, כוונת לשמור על פירוש זה, שלא על מנת לקבל פרס. <coughs> והנה, הרמב"ן לפירושו על התורה העריך וכתב, כי יש בית פני עבודות. אחד שעובד את השם בשביל לשלם השם שכרו מיד בעולם הזה ויבואו אליו כל הברכות האלה הכתובים בתורה וישיגו הוא באמת לזה משלם השם שכרו כאשר רוצה מה שהוא מבקש זה מה שיקנה הוא רוצה שכר בעולם הזה זה מה שהוא יקבל כי כל עבודתו בשביל הנאות בעולם הזה ואחד שעובד השם בשביל חיי נצחים לקבל שכרו בעולם הזה בעולם הבא, סליחה, הוא מבין ששכר העולם הזה הוא חלף, יעבור כמעט רגע, ויפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא מכל חיי העולם הזה, וגם הוא יקבל את זה, וגם לזה נותן השם שכרו רק בעולם הבא, מה שהוא מחפש הוא יקבל, כאשר ליבו חפש בעבודתו אבל גם זה אינו לא עובד השם באמת, ולא עובד מאהבה בלי שום תקוות קבלת שכר. רק הוא מן העובדים על מנת לקבל פרס, עובד את עצמו, הוא עובד כדי לקבל את השכר, זה מה שהוא מחפש. אבל מי שעובד השם בלי שום פנייה ומחשבה זרה, ולא עלה על דעתו שום תקוות שכר ולספות עליו, רק כל מגמותיו ומחשבותיו לקיים רצון קונו, אז הוא במדרגה, שהוא יקבל גם כאן וגם כאן, הוא במקום אחר לגמרי. לזה ישלם השם שכרו בעולם הזה ובעולם הבא וזהו מן הצדיקים שזוכים לשתי שולחנות כי שכרו מרובה מאוד לשלם בשתי העולמות ולפי דעתי מפני כן בחרו חכמים בלשון על מנת לקבל פרס ולא אמור לקבל שכר ועיין בהפלאה שפירש כי לפי מה שאמרו אין אדם מת מחצי תאוותו בידו יש לו מנה רוצה מעתיים אם כי נדמה לו כל פעם כאילו רק החצי ממה שיבקש בידו הוא פרס בלשון פרוסה הוא ולפי דברי הרמב״ן נא מתפרש האחר כי כל אחד ממיני העובדים, אין בשביל הנאות העולם הזה, או העולם הבא, אין זה רק חצי, כי אינו מקבל שכרו רק בעולם אחד, או כאן או כאן, ולא זכה לשכר בשתי העולמות, לכן יש לו פרס, אבל מי שעובד השם בלי שום תשלום שכר, אז מקבל שכרו מושלם, אין בעולם הבא ואין בעולם הזה, וזה צדיק וטוב לו צדיק גמור. ולזה מרמה שני הכתרים, כתר אחד הוא כנגד שכר עולם הזה וכתר אחד כנגד שכר עולם הבא, על כן בשעה שהקדימו נעשה לנשמע ומזה נראה וניכר כוונתם שרוצים לעשות המצוות רק בשביל לשמוע בכל דברו ולא על מנת לקבל פרס, על כן זכו גם כן ונכתרו בשני כתרים אז עד כאן דברי השערי שמחה, שמתחברים היטב עם דברי המהרשה שהזכרנו קודם. אפשר להוסיף על זה עוד קומה. אנחנו הרי יודעים שחז"ל אמרו בכמה וכמה מקומות, אין מלאך אחד עושה שתי שליחויות. ולכאורה זה לא מובן, אז רגע, אז אנחנו הבני אדם יותר טובים מהמלאך? הרי תמיד כשאנחנו מסתדרים, אנחנו תמיד באים ואומרים, אני לא מלאך, מה אתה רוצה ממני? אני לא יכול, אני לא מלאך. מתברר מהגמרא בדיוק להפך, שהמלאך צריך להגיד, אני לא בן אדם. אני לא יכול לעשות שתי שליחויות, הייתי בן אדם, הייתי יכול, האם באמת זה הכוונה? הרי ודאי שאי אפשר לקבל את הדברים האלה כפשוטם, אלא הנקודה היא, הרי אנחנו יודעים, מה זה מלאך? מלאך זה הרי שליח, שליח של הקדוש ברוך הוא. שליח למה? שליח לעשות רצונו של הבורא יתברך. אז לעומת בן אדם שהוא רוצה לעשות משהו, אבל הוא לא יעשה בסוף, אולי לא יעשה, יכול להיות שיצליח. יכול להיות שלא יצליח. אצל הקדוש ברוך הוא אין נתק בין הרצון לעשייה. באותו רגע שהוא רוצה כבר הדבר נעשה. אז לא שייך לדבר על המושג שתי של שליחויות, זה לא עניין של יכולת, אלא על מה שייך לדבר. ברגע שיש רצון זה קורה, גמרנו. אנחנו כבר אחרי ככלות הכל, אחרי כל הסיפור. לפיכך זה הרע שמלאכי השרת משתמשים בו, נעשה ונשמע, כי ביחס לבורא דקה, רק כאשר הדבר מתגלה שהדבר נעשה, אני מבין מה היה רצון הבורא באותה שנייה, לכן אחרי נעשה ונשמע, אחרי הנעשה אני רואה את הנשמע, וזה מדרגתם של ישראל במתן תורה, שגם כן רצו שלא יהיה להם שום נתק בין הרצון לעשייה ברגע שיהיה הרצון לעשות, הם גם יעשו, יהיו מחוברים ביחד. זה הרע שמלאכי השרת משתמשים בו, זה מדרגת ישראל במתן תורה. אלא שעדיין יש לנו לשאול שתי שאלות. שאלה אחת, למה בהתחלה רק כתוב כל אשר דיבר השם נעשה, ורק אחר כך כתוב ונשמע? למה לא כבר בהתחלה? אם נעשה ונשמע, זה דבר כל כך טוב, דבר כל כך נשגב, שיהיה כתוב בהתחלה. כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. למה בהתחלה כתוב רק נעשה ורק אחר כך כתוב נעשה ונשמע? זאת שאלה אחת, שאלה שתיה למה זה כתוב אצלנו פרשת משפטים? הרי לכאורה הפירוש הפשוט על פניו נראה ש... שישראל אמרו את זה לפני מתן תורה. אז נכון שכבר רבי עקיבא איגר בגיליון הש"ס מפנה לשו"ת התשבץ, חלק ג', אגב זה טעות דפוס בה... בגמרא, בגיליון השס לפנינו, כתוב עניין ש"ד, צריך להיות עניין ש"י, שהתשבט בחלק ג' תשובות הלכתיות, הוא כותב תשובה או סימן, תשובות בענייני פרשנות פסוקים, תשובות אמוניות וכדומה, הוא קורא לזה עניין. על כל, לא משנה, על כל פנים, מי שיראה את התשבט חלק ג' עניין ש"י, לא ש"ד, כמו שכתוב בתערות סופר, יראה שהוא באמת קורא את הפסוקים כפשוטם, שעם ישראל באמת אמרו את זה אחרי מתן תורה. אבל הפירוש היותר פשוט מחז"ל זה לא נראה כך. כי הרי חז"ל באים ואומרים שהקדוש ברוך הוא חזר על כל אומות העולם, כולם שאלו אותו מה כתוב שם, מה לא כתוב וכן הלאה ולא רצו לקבל. הגיע לישראל, לא שאלו שאלות, אמרו נעשה ונשמע. אם כך יוצא שלפני מתן תורה זה נעשה. אז למה זה כתוב פה אחרי מתן תורה בסוף פרשת משפטים? זה היה צריך להיות כתוב בתחילת פרשת יתרו מיד לפני מתן תורה. על כל פנים ביחס לשאלה הראשונה יש ספר היא על התורה בשם יבין שמועה של רבי אלעזר רוקח אחד מבלשות שמן רוקח אחד מגדולי הדור בדורו של נודע ביהודה הוא אומר כך הרי הראש בבאורו למסכת נדרים דף ל"ח שם הגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא נתן את הפלפול מתנה למשה רבינו, הוא נהג בזה טובותי ונתנה לישראל בהקשר הזה אומר הראש יש הרי הנדרים, חוץ מתוספות ראש ופסקי יו"ש וזה על הדף גם פירוש הראש. כן, אומר הראש שמה שכל החוכמות וכל השכל הכל נמצא בתורה. איפה זה נמצא בתורה? אומר הראש בכתב התורה, באותיות של התורה, שם הכל נמצא. אז אם כן יוצא שכל התוכן הפנימי של המצוות נמצא באותיות התורה. אומר היביני שמועה שלפני שכתוב היכתוב משה אין לנו אפשרות לגשת אל הצד הפנימי של התורה, אנחנו מבינים לקיים, זה רצון השם, בלי להבין שום דבר. לכן בהתחלה, לפני שכתוב ויכתוב משה, שם יש רק נעשה, אנחנו מוכנים לעשות, כן מבינים, לא מבינים, אנחנו הולכים בתמימות עם הבורא, לא חושדים בו שיפיל אותנו, כמו שאומרת הגמרא בשבת. אם כן, נעשה, אבל אחרי שכתוב ויכתוב משה, אז עכשיו הכל משתנה, הכל כבר כתוב, עכשיו יש לנו את הכלי גם כן לבן נשמע, לא רק נעשה, אלא גם להתחבר לפנימיותם של הדברים, גם בנשמע שהוא טמון בבכתב התורה, בצירופי התורה, בצורת האותיות וכולי וכולי. זה לכאורה יכול לבאר גם כן למה הפסוק נעשה ונשמע נמצא אצלנו בדווקא, אחרי, מכיוון שרק עכשיו אנחנו באמת יכולים, למרות, גם אם טכנית ישראל אמרו נעשה ונשמע לפני כן, אבל המשמעות האמיתית היא רק עכשיו, אחרי שכתוב בה ויכתוב משה. אבל ניתן להוסיף פירוש נוסף, והוא, לפני מתן תורה, נכון, עם ישראל אומר נעשה ונשמע, אבל כמה מצוות היו להם לא הרבה, שבע ארצות בנוח, ועוד כמה מצוות שנצטוו במראה וכן הלאה. אבל לא הרבה מצוות, אז אפשר היה לבוא ולומר, טוב, מתי אמרו נעשה ונשמע? חשבו טוב, הקדוש הקב"ה רוצה לנו עוד איזה חמש מצוות, עוד שבע מצוות בני נוח, וכן הלאה. אבל אחרי, אבל באה התורה מהרע לנו, שגם אחרי שקיבלו כל כך הרבה מצוות, את כל האוסף הזה, ואלה המשפטים אשר תשים כל כך הרבה מצוות בכל חלקי התורה, וכל חלקי החיים, וכל הדברים, הם נשארו באותו מקום, לא מתחילים להתחרט, גם עכשיו הם נמצאים בעולם הזה של נעשה ונשמע. מכוח זה אנחנו מבינים שזה לא עניין חיסוני טכני, זה מהותם של ישראל להיות נעשה ונשמע. ולכן למרות שכפי שמזכירה הגמרא בשבת פ"ח שהזכרנו קודם, שכאשר חטאו ישראל בעגל לקחו מהם חזרה את הכתרים האלה, אבל כיוון שמהותם של ישראל היא כן נעשה ונשמע, לכן בטוחים אנחנו ויודעים אנחנו שעתידים הכתרים האלה לחזור לנו בעת שיגלנו הקדוש ברוך הוא גאולה שלמה במהרה.